שלום לכם וערב טוב. עברנו את הקיץ יחסית בסדר, אנחנו רואים את גלי חום בעולם, והנה גם אצלנו עתיד להיות מאוד חם בימים הקרובים. זה עדיין לא מוגדר כגל חום, אבל כן יהיה חם מהרגיל במידה ניכרת. אז זה מתחיל לאט ואחר כך זה מתגבר, אבל בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. אז הלילה עדיין טמפרטורות רגילות לעונה, לא משהו דרמטי, אפילו נעים בערבים בהרים, 18 מעלות לאורך מישור חוף, 24, 25, 22 מעלות בצפון הנגב, 29 מעלות באילת. מחר כבר נתחיל להרגיש את ההתחממות, בעיקר בפנים הארץ ובהרים, שלב מאוחר יותר, זה יורגש בכל האזורים. הנה מה שצפוי למחר, 28 עד 31 מעלות בהרים, לאורך מישור חוף, עדיין אין שינוי, 28 עד 30, 60% לחוץ, זה סביר לחלוטין. בצפון הנגב 37, אילת 39 מעלות. אבל הנה התשקיף שלנו, והוא לא מעודד. מחר עלייה קלה בטמפרטורות, אבל תראו מה קורה שבת וראשון. זה כבר ממש ממש חם. טמפרטורות שהן כבר על גבול השרב. אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן, אז תהנו ממחר, הוא יחסית סביר. עד כאן וערב טוב.